כך בתיעוד שאנחנו מביאים הערב לראשונה, נראה את הצתת סוכה לפני כחודש בעיר רמלה, שהייתה במוקד חקירה ביטחונית של שבק, אותה חשפנו לפני כשלושה שבועות. עכשיו זורק את הגדול, אני רואה את הראש שלו גם. ראש לאי. בשבק מפרסמים היום כי מדובר באירוע טרור, ומי שעומד מאחוריו הוא סלימן קאסה בן 29, תושב חאן יונס, שוהה בלתי חוקי בארץ, שאחראי להצתת הסוכה ואוטובוסים ברמלה, כמו גם לריסוס כתובות של גדודי חללי אל-אקצה בעיר. לא הבנתי שקורה כזה דבר ברמלה לכנות. נכנסו ללחץ, אנחנו גרים קומה שביעית ואנחנו נושנים כל השבוע שם למטה. ולחשוב שזה היה יכול לקרות מתי שאנחנו בתוך הסוכה, זה היה ממש מפחיד. חוץ מזה שליד הסוכה שלי מטר ומשהו מהסוכה יש את המצבור של הגז של כל הבניין. ויש דאגו שזה לא יגיע לגז. בעל הסוכה שהעדיף שלא להיחשף מחשש לשלום משפחתו, שמח שבשבק תפסו את האחראי, אך עדיין חי בחששות. שמחתי שתפסו אותו זה כן, אבל זה שזה מדובר בפיגוע הזה, זה היה ידוע מראש. לילדים אנחנו לא נותנים הרבה לרדת למטה, בטח לא בשעות החושך. אני מסתובב עם עלה באוטו. מאז האירוע? כן. זה מלחית. לפי פרטים שמפרסם היום השבק בחקירה, קסב נכנס לישראל בינואר 2020, באישור הומניטרי, כמלווה של אמו שטופלה ביהודה ושומרון, על רקע מחלה קשה. ומאז נשאר בארץ, והיה בקשר עם פעיל של גדודי חללי אל-אקצה בחאן יונס, בעת שביצע את מעשה הטרור. הוא הסתתר בדירה בשכונת ג'ואריש ברמלה. תחושה מאוד מאוד לא נעימה של חוסר ביטחון, חוסר ביטחון אזרחי. אני רוצה עכשיו לצאת החוצה, אני דואג לאשתי. אתה שואל את עצמך כל הזמן, איפה המשטרה? למה לא עושים כלום? מלבד ההצתות על פי חקירת שבק וכתב האישום שהוגש נגדו היום, הוא תכנן גם פיגועי תופת, ירי וחטיפה בישראל. צערי, סיוע הומניטרי הפך להיות שם קוד לפיגועים נגד מדינת ישראל. רק במדינת ישראל אנחנו מספיק פיירים כדי לתת עוד אישורי כניסה ועוד אישורי כניסה. כביכול להיות רחמנים, כביכול להיות אומנים, ובסופו של דבר אנחנו פוגעים במדינה שלנו. ברמלה, מאז מבצע שומר חומות, חיים עדיין בתחושת חוסר ביטחון. התחושה היא שהעניין הוא רק זמני. זאת אומרת, יש באיזשהו מקום אש מלחשת, והיא עלולה להתפרץ. תחושה מאוד מאוד קשה של חוסר אמון, אפילו בשכנים שבדלת ממול. אני רוצה להגיד תודה לשבק, זה הכל. זה איזושהי הרגשה של הקלה, אחד פחות. אם השבק היה נכנס לכאן על איזשהו בסיס אמיתי, זה דבר שדי ברור לי שהיה משנה את הכל. מלבד פענוח החקירה היום, ישנה חקירה ביטחונית נוספת באשר להצתות אחרות שהתרחשו ברמלה בחודש האחרון, ביניהם של מסעית, אוטובוסים וכלי רכב נוספים. המשטרה ובשבק ממשיכים בחקירת האירועים.